פרס ישעיהו ליבוביץ' מוענק מזה מספר שנים על ידי תנועת יש גבול לפעילות ופעילים המקדמים בעשייתם את משנתו. בפרס זכו בעבר שולמית אלוני ושרה בנינגה, אורי אבנרי וחגית אופרן. אמש הוענק הפרס לחנה פרידמן, מייסדת הוועד הציבורי נגד עינויים בישראל, ולפרופסור רפי ולדן, יושב ראש שותף של רופאים לזכויות אדם. אני לא יכול להימנע מלציין שאף בחייהם האישיים יש רמז למורשת של סבא. פרופסור ולדן כרופא וכמחבר ספרים פילוסופיים, והגברת פרידמן שעל מקצועה כאחות שמעתי פעמים רבות מסבא שזהו המקצוע הנעלה מכולם. בשנת 1990 הקמנו חבריי ואני ועד ציבורי נגד עינויים בישראל. עצם השם עורר אנטיגוניזם, עינויים בישראל, ואנו עמדנו על השימור השם והצגת המציאות כמות שהיא. ערכנו מתקפת עתירות לבגץ. מתקפה זו נשאה פרי רק ב-1999, כאשר בית המשפט העליון קבע בפסק דין המפורסם הקרוי בפי כל בגץ העינויים, כי אכן השב"כ מפעיל עינויים בחקירות ביטחוניות באופן שיטתי, וכי דבר זה פסול ובלתי חוקי. פסק דין זה היה הרגע המשמעותי בפעילותי ובפעילות חבריי. אנחנו מנסים לדאוג לזכויות לבריאות שוות לכל אדם באשר הוא אדם. הטענה שאנחנו עורכי ישראל ואנחנו פוגעים בלגיטימיות של המדינה נשמעת הרבה מאוד מחוגי הימין. אני רוצה להגיד לכם שאם יש גורמים שמגנים בחירוף נפש על הדימוי של מדינת ישראל כחברה נאורה, זה ארגוני זכויות האדם. חשוב.